ילדה. סליחה, מתחילים. ערב טוב, צופים וצופות, וסליחה על התקלה הטכנית. אנחנו עצרנו את שידורי האח הגדול כדי לציין את אירוע מיוחד זה. תשדיח חסות קצר ומתחילים. התוכנית משודרת בחסות בריק וצ'יק של סבא ז'וז'ו המבריק. תודה שחזרתם אלינו. עצרנו את השידור כפי שאמרנו בגלל אירוע מיוחד. וכבר מחכות לנו כאן בירושלים השדרניות מירה וגל שיבהירו לכם על מה המהומה. ערב טוב. שלום, ערב טוב, הגעתם למהדורת החדשות של מירי וגל די. הצלמת צוחקת עלינו וחבל. אבל אנחנו פה התכנסנו כדי לאחל לסבתא מזל טוב. יום הולדת שמח. מזל שמח. ואת רוצה לשיר את השיר? כן, למה לא? אז יום הולדת, חגיגת הולדת, מה נעים ומה נחמד שתדבר. לא נולדו ביום אחד, רק ביום הולדת. רק ביום הולדת. רק ביום הולדת. רק ביום הולדת. גל ומירי, אז כפי שהבנתם, לאמא ולסבתא מטילדה חוגגים יום הולדת. המון מזל טוב, אושר ואושר. אנחנו נאלצים להפסיק. אני רוצה להעביר את השידור לעידן ושירלי ברמת גן. היי סבתא, רצינו להגיד לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, נחת, מהילדים, מהנכדים, מהנינים, וזהו, אנחנו אוהבים אותך, ומזל טוב. מזל טוב. ביי. אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. היי, נזכיר לכם שאנחנו כאן היום לכבוד אמא וסבתא מטילדה. ואני כבר מעבירה את השידור לפתח תקווה. שם מחכות לנו נדין ובר. תהנו. שהשנים יעברו בכיף בשמחה ובאושר. אימוש, סבתוש, חוגגים לך יום הולדת, אנחנו רוצות לאחל לך שתזכי לעוד הרבה שנים של בריאות, שמחה, נחת ואהבה מכל הסובבים שאותך מחבקים, ושתמיד תדעי עד כמה אותך אנו אוהבים. כמה שהתגעגעתי, בר ונדין כאלו מקסימות. ועכשיו אנחנו נעביר את רשות הדיבור למי שלצידה של מטילדה לאורך כל השנים. מזל טוב, מדין מזל טוב עד 120. תהי לי בריאה ושלמה וטריה וחמודה והכל טוב. תודה רבה. ועכשיו, לאורחת המיוחדת שלנו, גל מצרפת. Mathilde! Ah, bonjour! אני רק רוצה להגיד מקרקס שלי, ממשחק שלי, משטויות שלי, שלום ויום הולדת שמח, je t'aime, וגם פורים שמח, parce que c'est פורים, c'est très important, וגם להגיד לך זה פתגם בצרפתית, אותו אומרים ככה, ככה, לקרואסון הוא לא נפל רחוק מהקפה עולה, ולפעמים אני מרגישה כמו קרואסון, ואת קפה עולה, לא, אז גם להגיד לך את זה, וגם למתמטיק שלי המורה אומר, זה pas important, למתמטיק, לא? החשוב בחיים של בן אדם, הכי הרבה, c'est, comment on dit, vertu, hein? Tu comprends? בעברית פשוט זה אומר להיות טוב, מידה טובה, וירטו, מידה טובה, זה כמו ça. ואת 12 poids של בן אדם, alors זה הכי חשוב.
ובגלל זה אני אוהבת אותך. אז יום הולדת שמח, au revoir, ביזון ביזון. תודה לגל. בינתיים התעסקנו רק עם המשפחה השובבת את מטילדה. אך עכשיו לקחנו אותה לרעיון צמוד. הנה כתבה. איך חגגת יום הולדת שלך השנה? מה זה, יצאתי לאיזה מקום גדול, הייתה שם בר רפאלי, והיו הרבה, כאילו, מי ומי שם. זה היה מאוד יפה. והיה הרבה מוזיקה? הרבה מוזיקה, קפצנו ושרנו ומה לא, והשתכרנו אפילו. איזה יופי, סבתא. וואו. נהנית ביום הולדת הזה? כן, מאוד מאוד. עד הבוקר. עד הבוקר. עד הבוקר. עד שהיית בת 16 ויום. כן. התוכנית משודרת בחסות אורי פירות וירקות. מה זה? עטייה. פטריה, ומה זה? פלפל. פלפל, וזה? אבטיח. אבטיח, ומה זה? ויקו. איך? וויקו. אבביקו? כן. אבוקדו. מה זה? זה גגר. גגר? גזר. מה זה? זה בצל. בצל. כל הכבוד. עכשיו קיבלנו הודעה מכוכב הלכת מדהים. עוד מישהי רוצה להתייחס ליום ההולדת של מטילדה. Pull up in that automatic. We wish pull up in that roof till we wake up fucking good. Pound the ganja, I work out on doing kush. My best friend is in the building. That pussy. Pull up in that automatic. We wish pull up in that roof till we wake up fucking good. Pound the ganja, I work out on doing kush. My best friend is in the building. That pussy. ועכשיו נעבור לחדרה. שם נחכה לנו משפחה מקסימה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. לא מזמן נולד למטילדה נים ראשון! הוא והוריו הצטלמו גם. ברכה ברכה לסבתוש, ברכה לסבתוש, ברכה. זה מברך? היי סבתוש! היי סבתוש! מזל טוב! מזל טוב! פורים שמח! כן, זה פורים שמח. סבתוש, אנחנו מאחלים לך עוד הרבה שנים של בריאות, ושתזכי לעוד הרבה נינים, כמו איתמר, חמודים. נדאג לזה. ושתהיי מאושרת, וזהו, רק רגעים טובים ובריאים, הכי חשוב. אוהבים אותך, ופורים שמח. אמן, נשיקות. ביי! עכשיו לאסטה הזה. נכון. נמסר לנו כי בתל אביב מסתובב מפלצת. כתבנו גיא, אשר נמצא בתל אביב כרגע, מנסה למצוא אותה. אוקיי, עכשיו נעביר את השידור לגיא, והוא במקרה גם הנכד של סבתא מטילדה. זה הולך להיות מעניין. מזל טוב סבתא, בדיוק רודפת אחריי איזה מדוזה ענקית. אין לי זמן לעצור להגיד לך מזל טוב כמו שצריך, אבל זה היה קרוב. חכי, נראה לי הלכה המדוזה. קיצור, כן, היא הלכה. סבתא, מזל טוב, אני מת עלייך. מאחל לך עד 120.
שנמשיך לבשל ביחד עד כמה זמן שיש לנו. שיט, נראה לי היא חזרה. תודה רבה לכל הצופים שלנו. מקוות שנהנתם. נאחל שוב מזל טוב למתילדה. אנחנו יודעות שהיינו מעולות. לא צריך להוסיף במחמאות. טוב, זה נהיה מביך. שנעביר אותם לפספוסים? לפספוסים! שהשנים יעברו בכיף, בשמחה ובאושר. אימוש, סבתוש, היי, חוגגים לך היום יום הולדת. ואנחנו... אני צריכה... אני גם אמרתי היי וגם זה שלי. אבל שני, אני אמורה להגיד לך אקשן. אוקיי, אקשן. אבל למה אכלת לי את הקינדר? קאט! לא מזמן נולד למתילדה נין לישון.